אתם לא מבינים מה זה לחיות עם כאב שלא נגמר לעולם, נפשי או פיזי. אנחנו לא פושעים, ואני לא הלום קרב, זבל או אפס או גנב או חרא, כי אני צריך 3 גרם יותר. בגלל המלחמה עם איראן לא היגרתי להולנד או לתאילנד. אני צריך להגר לתאילנד או להולנד. למה? כדי לא למות. אני הקול של עשרות אלפי אנשים שאני יודע, אני גמלתי אנשים מאופיאטים, מתרופות פסיכיאטריות. אני זה שעזרתי לתיקון עולם לפתח את השיטה לטפל באנשים. אנחנו הצלחנו, וזה מה שחברות התרופות פחדו, כי הצלחנו וכולם מפסיקים להשתמש בקנאביס. ככה זה בתאילנד, בג'מייקה, בקנדה, בצפון אמריקה. מה, אנחנו פחות מהגרמנים, מדרום אפריקה, מהתאילנדים? שולחים אותנו למות, אין לנו חיים, אפילו שכירות לא נתים לנו, לא קנאביס. 3 גרם ליום עבור החיים שלי יותר, אתם לא מוכנים לתת, אז אני אוסף את הארץ כמו כולם. 3 גרם ליום עבור החיים שלי יותר, אתם לא מוכנים לתת, אז אני אוסף את הארץ כמו כולם.